יופי, עוד פעם שלום. אני שמח להיות איתכם עכשיו. תודה שבאתם לזמן הזה. אנחנו מדברים על פרשת השבוע שהשבוע הזה, אבל אני לא רוצה שאתם תחשבו על הזמנים שלנו ביחד כמשהו אקדמי או משהו כזה מופשט ומשעמם. אני לא מדבר מבחינה הזאת. אני רוצה לדבר מבחינת חיים, מבחינת הצרכים שלנו, מבחינת מערכת יחסים עם אלוהים. והוא קורא לנו. בפרשה הזאת אנחנו דיברנו על העזים, על יום כיפור, שבאמת זהו היום שהריכוז של פרק ת' זין, פרק 16 בויקרא. ואנחנו הולכים עכשיו לפרק 17, דיברנו על קורבן, קורבן דם, מה המשמעות של השורש הזה, קופריש ב', להביא קרוב לאלוהים, אז זה בדיוק התפקיד של הקורבן. מה קורבן עושה בשבילנו? הקורבן מקרב, מביא אותנו קרוב, זה השורש של המילה. עכשיו אני רוצה לקרוא שני פסוקים מפרק הבא, פרק י"ז, ופה אנחנו לומדים כל כך הרבה על השיטה של אלוהים. אני חושב שכדאי לשאול את עצמנו, מה השיטה של אלוהים? איך הוא מתכוון לתפקד? מה הוא רוצה ממני? אני חושב שהרבה פעמים אנחנו שואלים את השאלה הזאת. מה הוא רוצה ממני? איך אני יכול לעשות מספיק בשביל אלוהים? באמת, אתם יודעים מה? אנחנו לא יכולים לעשות מספיק. אני לא ממליץ לא לעשות כלום. אנחנו חייבים מעשים טובים. אבל אי אפשר להשיג את החן של אלוהים דרך המעשים שלי. מה, אני יכול לבנות בניין, אני יכול לתת מספיק אוכל, אני יכול לתת מספיק לימודים, אני יכול לתת את חיי ברמה שדרכיה אני יכול באמת לחפר על חטאי. הנה, הפסוקים האלה באמת נותנים לי את התשובה. פסוק 10, מיוד זין, פרק 17 של ויקרא. ואיש איש מבית ישראל ומן הגר הגר בתוכם אשר יאכל כל דם ונתתי פניי בנפש האוכלת את הדם והכרתי אותה מקרב עמה. הנה השורש עוד פעם. 11, הנה הפסוק. כי נפש הבשר בדם היא, ואני נתתיו לכם על מזבח, למה? לכפר על נפשותיכם, כי הדם הוא בנפש יכפר. במילים אחרות, אלוהים אומר פה, אם אתם רוצים נפש נקייה, אם מישהו ערני שם לב שהלב שלו לא טהור, שהוא לא נקי ב100%, ומי לא שם לב? בכנות, אם אנחנו מדברים תכלס, אנחנו לא ב100% נקי. עכשיו, היום, למרות שהתהלכתי עם אלוהים שנים רבות וקראתי את התנ״ך כמה וכמה פעמים וניסיתי לשרת, הלב שלי רק נקי כאשר אני שם לב לשיטה של אלוהים. זה בדיוק השם של הפרשה הזאת, אחרי מות. אחרי מות של מי? אחרי מות של בני אהרון, שהם נתנו קורבן שאלוהים לא אישר. אז אני רוצה לבוא לאלוהים דרך הקורבן שהוא מאשר, שהוא אומר, איתן, אם אתה תבוא אליי בדרך שאני דורש ושאני נותן לך, אחלה, אנחנו נהיה בקשר, אני אמחוק
את האשמה שלך, את האבון שלך. אנחנו קראנו את המילה הזאת בפרק האחרון. וואו, איזו מתנה מאלוהים. זה בדיוק הקטע. הבעל חיים, העז הזה, עזים, גם אחד על המזבח אדם והשני שהוא שלח למדבר, שתכף אסביר את זה. אני לא בראתי אותם. גם אני וגם אתם לא נתנו חיים. לא בראנו דם. דם זה סמל של חיים. זה בדיוק מה שאלוהים אמר פה דרך משה. הדם זה סמל של חיים שאנחנו לא יכולים לייצר. אין לי מפעל דם. אין לי מפעל שאני יכול לייצר. אוקיי, הנה דם הקורבן. לא, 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 לא. רק אלוהים יכול לתת. אבל משהו מעניין, הנפש שלי היא לא נפש של עז, של פרה, של כבש, של יונה. יש לי נפש של בן אדם. אני נברא בדמותו של אלוהים. אז זה הגיוני שאני אצטרך את הדם, לא של עז, לא של כבש. ובנוסף לכך, חבר'ה, אפילו אין בית המקדש היום, אין קורבן דם מאז המאה הראשונה. מה זאת אומרת? שפתאום אלוהים שינה את המילה שלו? הוא אומר לנו במפורש בתורה, אל תגנוב לי מילה אחד ממה שאמרתי. איך אני מפרש את זה? אני מפרש את זה שאלוהים לא שינה את ההבנה שלו, שאני לא יכול לתת לעצמי כפרה. יש פסוק אחר בתנך שאומר שאף אחד לא יכול לתת את מחיר הגאולה בשביל האח שלו. אז אני לא יכול לתת בשבילכם, ואתם לא יכול לתת בשבילי. אז מה יש לנו פה? יש לנו כפרה כפי ההגדרה של אלוהים. אני רוצה לחזור על הנקודה הזאת. יש לנו כפרה כפי ההגדרה של אלוהים, שזה מאוד חשוב. יש, קיבלתי שאלה לא מזמן, שאלה כזאת, איתן, מה אתה אומר על העובדה שיש אנשים שהם אומרים שיש רק דרך אחד לאלוהים, והדרך ההיא רק ישוע וברית החדשה? מה אתה אומר לאנשים שהם שואלים על זה, והם אולי לא מרגישים כל כך בהסכמה איתך? ושאלתי בחזרה שאלה כזאתי, אז בפרק הזה, 17 של ויקרא, האם אלוהים נתן כל מיני דרכים לכפרה? האם אלוהים בתורה אמר, אתם יודעים מה, לא משנה, מה שבא לכם, אתם יכולים לעבור דרך האמונה המיסטית של המזרח, אתם יכולים לעבור דרך הסמים החזקים האלה, אתם יכולים להשתחוות לפני הירח והשמש, לא משנה, אסטרולוגיה, מה שבא לכם. אני לא קורא את זה. אלה לא המילים ולא המושגים של אלוהי ישראל, אלא ההפך. הוא אמר לנו שיש דרך קדושה. למה בכל ספר ויקרא יש כל ההוראות על קורבנות דם? למה? מה זה? למה זה, חשבתם על זה? זה באמצע תורה, כן? יש בראשית ויש שמות לפני, יש במדבר ויש דברים אחרי. ויקרא זה המרכז של התורה. וכל הספר של ויקרא זה על כהונה, זה על הקורבנות של דם. והרבה פעמים, דרך אגב, אלוהים דיבר על המושג של חיזת דם, כזה, לעשות כזה עם הדם על המזבח. אז בואו נבוא
לספר הנביא ישעיהו, כי ישעיהו מדבר עלינו, וכמו שאמרתי, זה בערך 700 שנים אחרי הזמן של משה, וישעיהו מדבר גם על קורבן, אבל הוא לא מדבר על עזים או כבשים, הוא דיבר על בן אדם. וזה מאוד רציני, וזה לא קל לנו בתור עם ישראל לשמוע את זה. כי בשבילנו אנחנו חושבים, מה, זה קצת מוזר, אוקיי, אני יודע על יצחק שאברהם קיבל את ההוראה מאלוהים להקריב את בנו, אבל בסופו של הדבר אלוהים הציל את יצחק מהסכין של אברהם. אבל יש פה עיקרון, יש משהו, אוקיי, קצת מוזר לנו היום, אבל זה מאוד עמוק בתוך המסורת שלנו, כי בעצם בראש השנה יש תפילה שאלוהים יראה אותנו בהקשר של הקורבן של יצחק. מעניין מאוד. אני באופן גדול, אנחנו מדברים על הקשרים בין חלקים של התנ"ך. איך אלוהים מחבר הכל כדי לדבר עלינו. והיום אני רוצה לפתוח את הקשר בין ישעיהו לבין משה. הנה, הגענו לנון גימל 53 של ישעיהו. פרק קצת קונטרוורסלי, קצת הרבה. בעצם אפילו לא נקרא בבתי הכנסת המסורתיים מסביב העולם. למה? כי בפרק הזה יש תיאור שזה כל כך ברור וכל כך חזק על מישהו שהפך להיות קורבן דם עבורנו. לא משהו, לא בעל חיים, אלא מישהו. אז אנחנו נכנסים לפרק הזה בפסוק 3. נבזה וחדל אישים, איש מחובות וידוע חולי, וכי מסתר פנים ממנו, נבזה ולא חשבנוהו. זה פרק 3. פסוק, אנחנו ניקח את זה. מה שאנחנו רואים פה זה מאוד דומה לעז שנשלח למדבר. העז קיבל דחייה, אפשר לומר. העז נשלח למדבר, נשלח ונשכח. אוקיי? הם שלחו את העז מעבר ליכולת לראות אותו. זהו, הוא לא בריאה. הוא עזב אותנו. אנחנו זרקנו אותו. והנה, זה בדיוק התחושה שאני מקבל פה מהמילים האלה. לא רק זה, אלא שבן אדם שהוא מבין מה זה אבל. אוקיי? אז יש פה כובד. בפסוק 4, אכן חלינו הוא נשא. אתם זוכרים את בדיוק אותה המילה משומשת בויקרא כדי לדבר על מה העז עושה? העז נשא את אבונות שלנו, אבנותינו. משהו שאותה המילה. אכן חלינו הוא נשא, הוא לקח על עצמו את הכובד שלנו, את המחלות שלנו, את החטאים שלנו. ומח אובנו סבלם, סבל, ואנחנו חשבנו הוא נגוע, כן, בפצעים, מוכה אלוהים ומעונה. וואו. איזו תיאור על הבן אדם שהוא ספג בתוך עצמו את המכות, את ההאשמה שלנו, את המחלות שלנו, את הכאבים שלנו. שאתם זוכרים איך שהאכון הגדול הוא שם את ידיו, שתיהם, את ידיו על הראש של העז, של השעיר, ואז הוא שלח אותו.
אני רואה תמונה פה כל כך דומה. פסוק 5. והוא מחולל מפשענו, הפשעים שלנו, מדוכא מאבנותינו, מוסר שלומנו עליו, ובחבורתו נרפא לנו. יש פה כלול ריפוי. איזה דבר שאפילו עכשיו ברגע שאנחנו מדברים, אני מרגיש את האהבה של אלוהים, את הרחמים של אלוהים. ואני לא יודע מה המושג שלכם, של אלוהים, אבל אני יודע שאז, לפני שראיתי את הבן אדם הזה, הגואל, המשיח, שמתואר פה, חשבתי, אלוהים הוא רחוק, אלוהים הוא כזה קשה, הוא לא אוהב אותי, הוא לא רוצה אותי. זה ההפך, חבר'ה. אלוהים שם על המשיח, על הגואל הזה, על הבן אדם הזה, שהוא היה מושלם, הוא שם עליו את הכאבים שלי, את העבר שלי, את המחלות שלי, את הכישלונות שלי. הוא שם עליו. בדיוק כמו שהכהן הגדול שם על העזים, את הכישלונות, את החטאים, את העוונות שלנו. פסוק 6. כולנו כצאן טעינו, איש לדרכו פנינו, ואדוני יפגיע בו את עוון כולנו. איזה מושג, זה בדיוק משקף את מה שקראנו בפרשת אחרי מות. זה בדיוק נותן לנו את התמונה שאכפת לאלוהים, שהוא רוצה להביא אותנו קרוב לעצמו. איך? דרך הקורבן ודרך הסבל של הבן אדם הזה. ואני מרגיש שבפעם הבאה אנחנו נסיים את הסדרה הזאת עם שאר המחשבות מישעיהו, וגם נלך לברית החדשה בעזרת השם. תודה רבה שהקשבתם.